אלו הם יוצאי מרוקו שמדי שנה בשנה ב-20 בטבת, יום פטירתו של הרב הצדיק רבי יעקב אבוחצירא, מתכנסים ברמלה בבית נכדו הרב יצחק אבוחצירא ומספרים עד עלות השחר במעשי ניסים וסיפורי נפלאות על מי זכה לתואר האדמו"ר ממרוקו רבי יעקב אבוחצירא. אומר הנכד רבה הראשי של רמלה. המסורת שלנו היא מרגי קנינו הדגול רבינו יעקב אבוחצירא שחסות הגן עלינו ועליכם שהתמונה שלו מול עיניכם הוא יום ההילולה שלו שנפטר ב-20 בטבת, נפטר בשנת תמר, רוצה לומר זה 20 זה 83 שנים, ואנחנו תמיד כל המשפחה מספארים בכבודו שהיה נגלה אליו אליהו והקיש ולו בחלום שהיה בעל ניסים ידועים. אין אני צריך להסביר ולהגיד את גדולתו ואת חוכמתו ואת ירעתו. כן, זאת